שלום ידידיי היקרים, אנחנו היום נדבר בפרשתנו בפרשת בלק. בלק הוא היה מלך של מואב. אולי אתם זוכרים משיעור הקודם, מהשבוע הקודמת, שאנחנו דיברנו איך שבני ישראל התקרבו למואב ועמדו ליד ארץ מואב ונכנסו לחלק שחטף ממואבים סיחון מלך האמורי. וכשראו המואבים, כשהם ראו את בני ישראל שהם מנצחים, שהם נכנסים, הם פחדו פחד. וואי, איזה פחד הם פחדו, המואבים. הם לא ידעו שהשם אמר לבני ישראל לא להילחם עם מואבים, כי הם קרובי משפחה שלנו, כי הם בני לוט, אז לא להילחם איתם. הם לא ידעו את זה, הם פחדו מאוד, והם חיפשו מישהו שיוכל לחזק אותנו ולהילחם עם בני ישראל. לא היה להם מלך. לא היה להם מלך שהיה יכול לאסוף את הצבא ולנהל את המלחמה. לא היה להם. הם חיפשו מלך בשבילהם, והם ביררו מאיפה באו הישראל, מאיפה הכוח שלהם. משה רבינו, הוא בראש של עם ישראל, מאיפה הוא בא? הוא בא ממדיין. הוא בא ממדיין, הוא גר שם אצל יתרו, והוא התחתן עם בת יתרו, עם ציפורה. אז מלך של בני ישראל, אמרו המואבים, הוא ממדיין, אנחנו גם ניקח מלך ממדיין, והוא ידע איך להילחם עם משה ועם שלו. אתם יודעים שבמדיין יתרו היה מאוד מאוד חשוב, והייתה לו משפחה גדולה, וכשיתרו הלך עם ציפורה ועם בנים של משה, כשהוא הלך למדבר, והוא פגש את בני ישראל במדבר, והוא התפעל מכל הניסים שהשם עשה לנו, והוא החליט להכניס לעם ישראל את כל המשפחה שלו. הוא חזר למדיין, והוא סיפר לכל המשפחה שלו, והוא ישכנע אותם, כולם נהיה יהודים. וכולם הסכימו בשמחה, וואי, אנחנו נוכל ללכת ביחד עם בני ישראל, ביחד אנחנו נקבל את ארץ ישראל, אנחנו נראה את כל הניסים שהשם עושה לבני ישראל, חוץ מאחד. האחד מהמשפחה של יתרו, קראו לו בלק. בלק הזה, הוא אמר, לא, אני לא רוצה להיות יהודי. אם אני אהיה יהודי, אני אצטרך לקיים את המצוות. ככה אני יכול לעשות מה שאני רוצה. רוצה אני הורג, רוצה אני גונב, רוצה אני משקר. מה שאני רוצה, אני עושה. אני לא רוצה להיות יהודי, אמר בלק. ראו את הרשע הזה מואבים, אמרו, או, זה יהיה לנו למלך. והם לקחו את הבלק להיות מלך שלהם. או, בלק הגיע, הזמינו אותו להיות מלך. וואי, כמה שהוא שמח. הוא הגיע למואב, והוא ראה, וואי, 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 איזה אוהלים, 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 אוהלים מסביב, זה בני ישראל, אין להם סוף. וואי, איך אני אלחם איתם? איך אני אלחם איתם? חשב בלק. מה אני אעשה להם? מה אני יכול לעשות להם? אני אזמין אליי את הנובי. את הבילום! בילום, הוא יודע? מה הוא יודע? אתם יודעים מה שהוא יודע. מה בילום הזה יודע? הוא יודע לקלל. אוי, אוי, אוי. אני זוכר כשהוא קלל את מואבים, אז סיחון לחם איתם וניצח אותם. עכשיו אנחנו נזמין את הבילום שהוא יקלל את בני ישראל. איזה רעיון יש לו. והוא שולח מכתב לבלעם הרשע.
והוא מבקש ממנו שיבוא לקלל את בני ישראל, והוא שולח עם המכתב הזה, הוא שולח את הזקנים החשובים של מואב, וגם את הקוסמים המחשפים של מדיין. הוא אומר, אתם תבואו לבילום ותביאו לו את המכתב שלי ותזמינו אותו שהוא יבוא לקלל את בני ישראל. הם הלכו והגיעו לביתו של בלעם. הם הגיעו אליו והם אמרו לו, בלק, מלך של מואב, הוא מזמין אותך שתקלל את בני ישראל. חשב, הבילום הראש, הוא חשב, וואי, אני עכשיו אקבל המון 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 כסף וזהב, אם אני אקלל, אוי, אני אוהב לקלל, אני אקבל המון כסף וזהב, רק אני צריך קודם לדעת אם השם נותן לנו ניצחון נגד בני ישראל או לא נותן, אבל הוא לא רוצה להגיד לשליחים של בלק שהוא ברשותו של מלך מלכי המלכים של השם, שהוא לא יכול מעצמו לקלל או לברך איך שהוא רוצה. אז הוא אומר, אתם תשבו פה, תשכבו בלילה, אני אראה את הנבואה ואני אשאל מהשם רשות לקלל את בני ישראל, אם כדאי לי או לא כדאי. שמעו את זה מדיינים, הקוסמים של מדיין, והם מיד אמרו לעצמם, הוא צריך לקבל רשות מהשם, כנראה שהדבר הזה לא יצליח, הם הלכו לבית שלהם. אבל המואבים, שהם לא היו כל כך חכמים כמו מדיינים, הם נשארו אצלו בבית לישון. והבילום, הוא שוכב על המיטה שלו, והוא נרדם. הוא מקווה לראות את השם בנבואה. השם שולח, הוא מתגלה, שולח לו את הנבואה. הוא מתגלה לפניו, והשם לא רוצה להבהיל אותו חזק. והשם שואל אותו, מי זה האנשים האלה שבאו אליך? הבילום, הוא שומע שהשם שואל אותו שאלה כזו פשוטה, הוא חושב, השם לא יודע מי זה האנשים האלה, השם לא יודע, השם הכל יודע. למה הוא שואל? רק בשביל להתחיל אותו במילים טובות ובלי כעס ובלי רוגז. הוא חושב שהוא עכשיו יכול לשקר על השם, והוא יכול להגיד כל מיני, לעשות טריקים שהשם הסכים לקלל את בני ישראל. איי, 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 איי. והוא אפילו מנסה להסתכל על השם. הוא מסתכל על השם, העין שלו מיד נשרפה, נהיה עיוורת, שהוא לא יראה את השם, לא מגיע לו להרים את הפנים שלו מול הקודש ברוך הוא. אסור לו, הוא צריך לשכב לפניו ולשמוע מה שהשם מדבר איתו. מאז הבילום הוא היה עם עין אחד, אתם רואים כאן בציור, הוא במיטה ועין שלו אחד סגורה בגלל שהוא ניסה בלי רשות להסתכל על השם, והעין שלו נסתמה, נהיה עיוורת. עין אחד נשארה לו והעין שנייה, הוא שם אחר כך כזאת רטייה שחורה. אוי, כי היא לא ראתה העין שלו השנייה אחר כך. והשם שאל אותו, מי זה האנשים האלה? הוא אומר להשם בכזאת גאווה, בכזאת חוצפה, זה שלח לקרוא לי מלך של מואב, בלק. הוא מתכוון להגיד אפילו שאני לא כל כך חשוב לפניך השם, אבל לפני מלאכים שבארץ אני מאוד מאוד חשוב, איזה גאוותנו. ומה הוא רוצה ממך? שאל השם. הוא רוצה שאני אקלל איזה אומה אחת.
איזה אומה אחד אני אקלל. השם אמר לו, איזה אומה אתה רוצה לקלל? אני רוצה שימותו חס וחלילה כל היהודים. השם אמר לו, אל תלך איתם. אל תלך איתם. בסדר, בסדר, אני אקלל כאן במקום. ואל תקלל את העם הזה. טוב, אני אתן להם איזה ברכה, ברכה כזאת שהיא קללה. ואפילו אל תברך אותם, כי הם ברוכים. אני, השם, כבר בירכתי אותם. אל תלך. בבוקר, הבילום הוא מתעורר. מה אני אגיד לשליחים של בלק? מה אני אגיד להם שהשם לא הסכים? אני אגיד להם שהשם לא הסכים לי ללכת איתם. הם לא חשובים, הם בזויים, הם לא מספיק חשובים בשביל לבוא לקרוא לי. הוא יצא כולו כולו מלא גאווה. הוא אומר, השם לא רוצה שאני אלך עם שליחים כמוכם. אתם לא מספיק חשובים, והשם מאוד אוהב אותי, הוא דואג עליי שיהיו לי רק מלווים מאוד מאוד חשובים. לכו מפה! והם הלכו וחזרו לבלק. בלק, שהוא שמע שהם לא מספיק חשובים, הוא שלח שליחות אחרת. עכשיו הוא שולח אנשים יותר חשובים, אנשים יותר מלומדים, אנשים, איזה שליחים, שרים חשובים. הוא שולח אותם לבלעם. הגיעו לבלעם את השליחים השניים, ועוד פעם הוא שכב בלילה, והוא קיווה שהשם ידבר איתו. והשם דיבר איתו. והשם נגלה לפניו בנבואה, והשם לא שאל אותו כבר שאלות. השם אמר לו, אם אתה חושב שלטובתך, שיהיה לך טובה מזה, שאם לטובתך הגיעו השליחים האלה, שאם יהיה לך מזה רווח, בסדר, תלך איתם. אבל אתה תהיה מחויב לדבר רק מה שאני לך אומר. שום דבר מעצמך אתה לא תגיד. בבוקר קפץ בילום מהמיטה. וואי! הוא בעצמו רץ לעורווה. והוא לוקח את האתון שלו. אתם יודעים מה זה אתון? אתון זה אמא של חמור. הוא לוקח את האתון שלו, והוא בעצמו שם עליה את כל הדברים, הוא מכין אותה לנסיעה, הוא רוכב עליה, והוא אומר, מהר, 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 אנחנו הולכים למואב. אני אקבל המון כסף וזהב, אמר בלעם הרשע. והם הלכו למואב. ראה את זה הקודש ברוך הוא. הוא ראה איזה שמחה בלעם הולך לקלל. הוא מקווה שהוא יוכל לשקר על השם, יוכל לעשות איזה טריק ולקלל את בני ישראל. ראה את זה השם ומאוד מאוד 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 כעס עליו. והשם שלח מלאך. מלאך גבריאל, הוא שלח אותו לפני בלעם בשביל להזהיר אותו. והנה הבלעם, הוא רוכב על האתון שלו. והשרים החשובים הולכים ברגל אחריו. והם מתקדמים בדרך בין הכרמים. אתם יודעים שהמלאך, לא כל אחד רואה אותו מלאך. כמעט אף אחד לא יכול, שום בן אדם לא יכול לראות את המלאך. אתם ראיתם פעם מלאך? לא. דברים כאלה קדושים, השם לא מראה לכל אחד. בשביל זה צריך להיות צדיק גדול, נביא, בשביל לראות את המלאכים. מויש רבינו ראה את המלאכים כשהוא עלה לשמיים, כשהוא עלה להר סיני. אברהם אבינו ראה את המלאכים ואפילו יכל לצוות להם, לשלוח אותם בשליחות. יעקב אבינו ראה את המלאכים, אבל סתם אנשים, וכל שכן כזה רשע כמו בלעם, הוא לא יכול לראות את המלאך.
אבל בעלי חיים, הכלבים, החתולים, החמורים, הסוסים, השם לא מסתיר מהם דברים כאלה. כי הם ממילא לא מבינים, לא יכולים להיבהל, לא יכולים לפחד. השם מראה להם את המלאכים. לא מפריע להם לראות את המלאכים. והנה, האתון פתאום ראה את המלאך גבריאל עם חרב ביד שלו, עומד באמצע הדרך ומסתיר את הדרך. והאתון זזה הצידה, ירדה, סטה הצידה, והלכה דרך הכרם. דרך הצידי הכביש. והבילום שהוא לא רואה את המלאך, הוא לא מבין. למה אתון את הולכת לא בדרך הישרה? מה? עושה צחוק ממני לפני השרים החשובים שמאחוריי? מה? למה את הולכת? התחיל להרביץ לה עם מקל. הוא הולך לקלל עם שלם בפה. ואפילו עם אתון שלו הוא לא יכול להסתדר בלי מקל. איי, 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 איי. האתון עקפה את המלאך והמשיכה ללכת לדהור. איי, מסכנה, היא קיבלה מכות. המלאך, וופ, הוא עובר עוד פעם לפני בלעם. אבל הוא עובר במקום כזה שהשביל הוא צר, ויש גדר מצד אחד. האתון רואה את המלאך עם חרב, והיא לא יודעת מה יש לה לעשות. פעם הקודמת היא הלכה, היא סטטה משביל, אז היא קיבלה מכות, עכשיו היא מנסה להתחמק מהמלאך הזה, ללכת ליד הגדר. וכשהיא התקרבה לגדר, הרגל של בילום היא נכנסה בין האתון לבין הגדר, לבין האבנים, ונלחצה. איי, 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 כואב, מה את עושה? הוא צועק, הוא מרביץ לאתון שלו עם מקל. מה את הולכת? מה את לחץ לי את הרגל? עכשיו אני צולע, לא מספיק שאני לא רואה עם עין אחד, אני עכשיו גם צולע עם רגל אחד. הנה, תסתכלו איך שהיא לחצה לו, הלחיצה את הרגל שלו על הגדר. איך שהוא צועק, איך שכואב לו. הוא עדיין לא מבין שהשם רוצה לרמוז לו משהו. שהשם לא רוצה שהוא ילך לקלל. הוא ממשיך בדרך, המלאך עובר עוד פעם לפניו. אבל במקום כזה צר, עם שתי גדרות משתי צדדים, אין אפשרות ללכת לא שמאל ולא ימין. כשאתון ראתה את המלאך, היא לא ידעה לאן ללכת. היא שכבה, היא רבצה על המקום, לא יכולה ללכת, יש לפניה מלאך עם חרב. בילום התחיל לצוק ולקלל ולהרביץ לה. והשם עשה נס. נס גלוי. פתאום השם נתן לאתון פה. פה שיכול לדבר. ואתון סובבה את הראש שלה ושואלת אצל בילום, למה אתה מרביץ לי? זה שלוש רגלים, שלוש פעמים אתה מרביץ לי. כי את מתוללת עליי! צועק בילם. וואי, עם מי הוא מדבר? עם אתון. הוא מדבר עם אתון, הוא לא חושב, הוא לא רואה איזה נס אתון מדברת איתו, והוא ממשיך לדבר עם אתון, הוא לא שם לב אפילו. היא שואלת, ומה, אני תמיד הייתי כזאת לא ממושמעת? אני עשיתי לך פעם כזה דבר? לא עשית לי כזה דבר. אוח, אם היה לי חרב ביד שלי, הייתי חותך אותך, הורג אותך. הוא צריך עכשיו חרב. הוא הולך לקלל את בני ישראל עם הקללה שלו. הוא רוצה
חס וחלילה, לנצח את עם ישראל, אפילו את החמור שלו, את האתון שלו, הוא צריך חרב בשביל להרוג אותה. השם ריחם על האתון, ובאותו רגע הוא לקח מן האתון את הנשמה שלה, והוא גילה, לבילעם מה שעומד לפניו. וואי, בילעם ראה את המלאך גבריאל עם החרב, הוא מיד נפל על הפנים שלו לתוך הכביש, על הרצפה, בתוך הלכלוך, עם הפנים שלו הוא נפל. לא ידעתי, לא ידעתי שאתה עומד מולי. אני לא חשבתי, לא ידעתי. אני יודע שהשם הוא הסכים לי, השם הוא הסכים לי ללכת, אבל אני לא ידעתי שהוא שלח אותך. השם הוא תמיד ככה עושה. גם לאברהם אבינו הוא אמר להקריב את יצחוק, ואחר כך שלח לו מלאך בשביל לעצור אותו, בשביל להחליף את היצחוק באיזה איל. תסתכלו, אפילו עכשיו, אפילו במצב כזה, הוא עדיין מתחצף לפני השם. הוא אומר שהשם אומר דבר אחד, ואחר כך שולח מלאך להפכו את זה. המלאך גבריאל, בפקודת השם, אמר לו, לא, אני לא באתי לעצור אותך. אני אומר לך, תמשיך ללכת, אבל אתה תדבר לא מה שאתה רוצה. אתה תגיד רק את הדברים שהשם אומר לך. בסדר, אני אגיד רק את הדברים. הוא אומר, הוא כבר חושב לשקר, אבל בזה לא נגמר העניין שלו. המלאך גבריאל מוציא איזה מלאך קטנצ'יק, שקוראים למלאך הזה דבר. והוא שם את הדבר בפה של בילעם. הדבר הזה, המלאך הקטנצ'יק הזה, יש לו אצבעות כאלה עם ציפורניים גדולות, שהוא תופס מיד לו בתוך הפה, הוא תופס את הפה מלמטה ואת הפה מלמעלה, ועכשיו אם הבילעם ירצה להגיד מה שהשם לא אמר לו, הוא יסתום לו את הפה, יסגור לו. לא ייתן לו לדבר. ואם הוא לא ירצה להגיד מה שהשם כן אומר לו, הדבר יפתח לו את הפה, שידבר כל מילה ומילה שהשם אמר לו. בילעם הרשע, הוא מגיע עם הדבר הזה בתוך הפה, הוא מגיע למואב. הוא מגיע למואב, ומלך מואב אומר לו, מה אתה חושב? למה אתה לא באת אליי בפעם הראשונה? מה אתה חושב, שאני לא ידע לתת לך מספיק כבוד, מספיק כסף וזהב? הנה אני באתי, אבל אפילו שאני באתי אני לא אוכל לדבר שום דבר חוץ מזה שהשם אומר לי. אני לא אוכל לקלל איך שאני רוצה, ענה לו הבילעם. לקח אותו בולק, בלק לקח אותו להסתכל על בני ישראל, הוא לקח אותו למקום כזה גבוה שמשם רואים את כל בני ישראל, איך שהם עומדים במדבר, המון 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 אוהלים. בילעם אמר לו, אבות של יהודים הם, כתוב עליהם בתורה שהם בנו מזבח. כל אחד מהם בנה מזבח. סך הכל היו 7 מזבחות. והם הקריבו על המזבח הזה, על כל מזבח הזה הם הקריבו את הפר. או איל, או פר. אתה, בשביל לזכות לפני השם, בשביל שיהיה לך זכויות להילחם עם בני ישראל, אתה תקריב, אתה תעשה 7 מזבחות תבנה, ובכל אחד מהם תקריב גם את הפר וגם את האיל. ויהיה לך זכות גדולה, אתה תוכל להילחם עם בני ישראל. ואני, בינתיים שאתה מקריב את הקורבנות לפני השם, אני בינתיים אלך
אלך בשדה, ואולי, אולי השם יקרא לפניי ויתן לי נבואה על עם ישראל. וכך הם עשו. הבולוק הקריב את הקורבנות, הוא בנה 7 מזבחות, והקריב את הקורבנות פר ועיל על כל אחד, והבילום הלך בשדה ומחכה לנבואה מהשם. והשם נתן לו נבואה. והשם נתן לו נבואה, והשם נתן ברכות לעם ישראל. הבילום לא רצה להגיד ברכות, אבל מה הוא יעשה? הדבר הזה בתוך הפה שלו פותח לו את הפה, פותח לו את הפה, והוא אומר את הברכות שהוא לא רוצה להגיד. ובכל זאת הוא אומר אותם. שמע אותו בלק אמר, מה אתה עושה? אני קראתי לך בשביל לקלל, ואתה מברך. מה אני עושה? השם, השם, הוא מברך אותם, אני לא יכול להפר את פי השם. אוי, אוי, אוי. אמר לו בולק, אני אקח אותך למקום אחר, למקום אחר אני אקח אותך. מאיפה שאתה לא תראה את כל בני ישראל, תראה רק את החלק מהם. אולי על חלק, על חלק מבני ישראל, אולי יצא הכללה. והוא עוד פעם בנה 7 מזבחות. ועוד פעם הקריב על כל מזבח פר ועיל. ופעם השנייה הבילום הולך לשדה והוא מחכה לנבואה. ועוד פעם השם אומר ברכות שהוא חייב להגיד לו, להגיד אותם. אוי, שבולוק צעק וכעס עליו. אפילו אם אתה לא יכול לקלל את בני ישראל, אז למה אתה מברך את האויבים שלי? אני לא יכול, השם שם לי בפה דבר, אני לא יכול לעשות מה שאני רוצה. ובפעם השלישית, הבילום הולך לנסות לקלל. הבולוק לוקח אותו למקום אחר, מאיפה שהוא יראה, רחוק רחוק שם במדבר, את המקום שבני ישראל השתחוו לעגל הזהב. והוא רוצה להזכיר להשם את חטא העגל, ואז לקלל את בני ישראל. הוא רוצה להגיד את הקללה שלו על חטא העגל. ועוד פעם בונה בולוק, עוד פעם הוא בונה 7 מזבחות, ועוד פעם הוא מקריב פר ועיל על כל אחד מהם. ובילום הולך, והוא רואה, הוא רוצה להסתכל על המקום איפה שעבדו לעגל הזהב, במקום זה הוא רואה את אוהלים של בני ישראל, איך שהם עומדים במדבר. כל אוהל הוא מכוון ככה שאף אחד לא יסתכל מהחלון שלו לחלון של חברו, של שכנו. כל אחד לכיוון אחר החלונות שלו. ולא דלת מול דלת, ולא חלון מול דלת, ולא דלת מול חלון, ולא חלון מול חלון. שאף אחד לא יסתכל, כי זה לא צנוע להסתכל בחלונות של מישהו אחר. תסתכלו, אפילו במדבר בני ישראל, הם סידרו את אוהלים בצורה כזאת, שיהיה צניות, שיהיה כבוד, כבוד הזולת, שהשכנים שלהם, יהיה כבוד להם, שהם לא יסתכלו אחד בתוך השני. והוא שמע את הכל תורה היוצא מבית מדרש של משה רבינו. הוא שמע את הילדים, איך שהם מתפללים ומברכים. ופתאום ירד עליו רוח נבואה, והוא התחיל לברך את בני ישראל, והוא התחיל להגיד, מה טויבו עליך יעקב, משכנוסיך ישראל. הוא התחיל לברך, מתוך הלב שלו עולה כבר ברכה. הוא כבר רואה שהשם כל כך רוצה לברך את בני ישראל. הוא מתחיל לברך אותנו ברכה מאוד מאוד גדולה וחשובה, שאותה אנחנו אומרים כל בוקר
בברכות השחר אנחנו אומרים, מה טוב אוהליך יעקב, זה הברכה שנתן בלעם, שם, במואב. אוי. כשהוא גמר את הברכה הזו, הוא אפילו אמר, הלוואי שאני אמות כמו יהודים. הלוואי שהסוף שלי יהיה כמו אצל יהודים. בולו כששמע את זה, הוא אמר לו, תסתלק, תסתלק מפה. רציתי לתת לך כסף וזהב, אבל עכשיו אני רוצה רק להרוג אותך על הברכות שאתה נתת לאויבים שלי. ועל זה שאתה קיללת אותי ואת כל האומות הרשעות שילחמו אחר כך על בני ישראל, הם גם קיבלו את הקללה שלהם. אוי, בילעם אומר לו, מה אני אעשה? מה אני אעשה? השם אמר לי ככה. אז השם, הוא לקח ממך את השכר, אמר לו בולק. ואפילו שבילעם עכשיו נזרק ממואב בבושה, הוא בכל זאת עשה את הדבר הרע המרושע לפני שהוא הלך. הוא אמר, אני אתן לך רק עצה קטנה, איך אתה יכול להזיק לבני ישראל. השם הוא מאוד אוהב את הצניעות. אם אתה תפתה את בני ישראל לעשות דבר לא צנוע, אז יהיה לך כוח להילחם איתם ולהזיק להם. תשלח לבני ישראל את מואביות, בנות מואב, הלא צנועות, שהם יקלקלו אותם, שהם יתחתנו איתם, ואז אתה תוכל להזיק להם, יהיה להם מגיפה, הרבה יהודים ימות אז במגיפה, כך הוא אמר. השם נתן לאומות העולם נביא, כמו שהוא נתן לבני ישראל משה רבינו. אבל משה רבינו, הוא הדריך אותנו בדרך הישרה, בדרך התורה. מה עשה הנביא של הגויים? הוא לימד אותם איך לעשות דברים לא צנועים ולקלקל ולקלל. ואז הבילעם הזה, הוא הלך ממואב, הוא נזרק ממואב בביזיון. ובני ישראל, הם ישבו באוהלים והם למדו את התורה. התורה שהיא מגינה עלינו מכל צרה, מכל אויבים, מכל בעיה. תסתכלו כמה הם טובים מעשיהם של אבותינו. של אבותינו במדבר, ואחר כך. כמה הם טובים, ידידי היקרים. אנחנו נשתדל בכל כוחנו להיות דומים לאבותינו ולעשות רק מצוות ורק דברים צנועים ורק דברים טובים ומעשים מהוללים. שבת שלום.